שלום, לי שלום. קוראים נדב אלמוג, ואני שמח לארח את סופרת הפנטזיה אביטל קופר כהן בשרשרת סיפור בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. אביטל היא מחברת סדרת העולם האסור, ממנה כבר יצא הספר פרצלוויל, ועתיד לצאת באפריל הקרוב הספר השני בשם דארקווד. האם אני צודק, אביטל? צודק לגמרי, עד כה. יפה. אז אנחנו בעצם נפגשנו היום בשביל לדבר בנושא מלחמת הטוב והרע בעולמות הפנטזיה. אז קודם כל, בשביל להתחיל את השיחה, הייתי שמח שנגדיר את הגבולות גזרה. כשמדברים על טוב ורע, אביטל, למה אנחנו בעצם מתכוונים? קודם כל אנחנו מדברים על נושא שהוא הנושא בכל דבר, כלומר מלחמת הטוב והרע זה נמצא בכל כך הרבה נושאים, לא רק בפנטזיה, אבל בטח בפנטזיה. עכשיו, יש שתי דרכים להתייחס לזה, כאל טוב ורע אבסולוטי, כלומר אנחנו מדברים על משהו יותר נכנס, הייתי אומרת במעשיות, כלומר המכשפה הרעה מאוד שרוצה לאכול את עמי ותמי, לדוגמה, אבל אנחנו כאן באגדות, והטוב המוחלט זה שלוק ממלחמת הכוכבים, שנלחם כדי להציל, וזאת אומרת זה הטוב והרע האבסולוטי. אבל יש לנו את גווני הביניים שהם הרבה יותר מעניינים בעיניי, שזה מי הוא הטוב, מי הוא הרע, מה המניעים, האם יש טוב ורע אבסולוטי, האם בכלל אפשר לדבר על טוב ורע, האם אנחנו נעים על סקאלה. זה הייתי אומרת, אלה גבולות הגזרה שלי, אני הייתי שמחה לדעת גם מה גבולות הגזרה שלך. הבנתי. אני קצת תוהה לגבי מה את אומרת, למה את מתכוונת. כשאת מדברת על טוב אבסולוטי ורע אבסולוטי, האם את מתכוונת שמי שהוא רע אבסולוטי אז הוא רע לחלוטין, הוא ומי שהוא נתפס טוב כרע אבסולוטי אז הוא לחלוטין, טוב לחלוטין? הוא נתפס כרע לחלוטין, ואני חושבת שזה משהו שהוא יחסית מיושן. היום אנחנו מחפשים יותר את גווני הביניים. התפיסה שלו כרע לחלוטין זה בגלל שמישהו אחר רואה אותו ככזה. אני בטוחה שהוא לא רואה את עצמו כרע לחלוטין, אני בטוחה שהוא מונע על ידי מטרות ואידיאולוגיות שבעיניו נראות מצוינות, וזה רק מראה שהטוב ורע אבסולוטי הם לא באמת אבסולוטיים, הם תלויי תפיסה, תלויי תרבות, תלויי תקופה, תלויים כל כך הרבה דברים. ובוא נגיד שאני בסדרה שלי בחרתי בגווני הביניים, בבדיקה של מי הוא הטוב, מי הוא הרע, מהו החלק הטוב בתוכנו, מהו החלק הרע בתוכנו, איך אנחנו מייצרים את הבחירה בין הבחירה הרעה, ומהי בכלל הבחירה הרעה, לבין הבחירה הטובה. ועוד פעם, גם בבחירה טובה ובחירה רעה, אנחנו שוב מדברים כאן על סמך תרבות שבה אנחנו חיים. יכול להיות שאם היינו חיים בתרבות אחרת, הבחירה הטובה בעינינו הייתה מזעזעת, אחרים מתקופה אחרת, או מתרבות אחרת, או מתרבות ותקופה אחרת. כן. אז קודם כל את אומרת פה, את מציגה פה משהו מאוד מעניין, את הטוב והרע בעצם כמשהו יחסי, שמשתנה מזמן לזמן ומתרבות לתרבות. זה דבר ראשון, אם הבנתי נכון. לגמרי. ודבר שני, אה, שהטוב והרע פחות מישהו טוב ומישהו רע, אלא יותר שני צדדים שקיימים בכל אחד מאיתנו. כן, והם עשויים להשתנות. כלומר, אני יום אחד יכולה, יום אחד, כל דקה אני עושה בחירות. יש מצב שאני אעשה בחירה טובה, בחירה, עוד פעם, על פי אמות המידה התרבותיות והתקופתיות שלנו, ויש מצב שאני אעשה בחירה אחרת. הדילמה בתוכי תיווצר לפי סקלת הטוב והרע שלי, לפי ההבנה שלי מהו טוב ורע. ובספר שלי, בעצם בסדרה, בפרצלוויל, ואחר כך בדארקווד, ואחר כך בספר השלישי בטרילוגיה, קסטלן, אני מאמתת את הדמויות כל הזמן עם שאלת הטוב והרע. בספר הראשון, אנחנו נדבר על זה אחר כך, אבל האימות הזה קיים כל הזמן, כשאני בכוונה מנגישה לקורא את ההבנה שוואלק אפשר להבין
למה הוא עשה את הבחירה הזאת. אפשר, אני אולי הייתי עושה את הבחירה הזאת, אולי לא, אבל אני מבין את הדילמה, את ההתמודדות. כן, והתמודדות לדעתי היא הרבה יותר מעניינת. כן. אגב, אני רואה שאת משוויצה מדי פעם בעותק שלך. לי יש עותק חתום על ידי המחברת. תודה, אז זהו. תודה. כן. מה שאמרת מזכיר לי, אמ, ותגידי לי אם זה רלוונטי למה שאת אומרת, במעשיות האחים גרים יש את הסיפור של החתול במגפיים, או, אה, ששם בעצם יש איזשהו בחור צעיר, די כלומניק, לא, אין לו שום דבר יותר מדי מיוחד בחיים, כן, ואז הוא בעצם פוגש את החתול במגפיים, והחתול במגפיים בעצם מחליט שהוא יהפוך את אותו בחור צעיר למלך וכן הלאה. כמובן שאני מפשט מאוד את העניינים, כן, וכדי שאותו בחור צעיר שהוא הגיבור יוכל להפוך למלך, אז החתול במגפיים ניגש למלך של אותה ממלכה, שהוא בעצם איזה מכשף, משכנע אותו להפוך לעכבר ואוכל. בדיוק. וזה מוצג כניצחון מאוד גדול ומדהים וסוף טוב. העניין הוא שאף אחד לא אמר בשום מקום שהמלך שהיה, היה רע, ואף אחד לא אמר בדיוק למה אותו בחור צעיר הוא טוב. אז למה הגיע לאותו מלך למות, ולמה אנחנו כל כך שמחים שאותו בחור צעיר שאפילו לא עשה שום דבר בעצמו, נכון. כן? זה החתול במגפיים שעשה את הכל, אה, מה הופך אותו לטוב? וואו, זאת בהחלט, קודם כל זאת שאלה, אני בעצמי לא יודעת. עצם העובדה שהוא הגיבור הופך אותו לטוב. כלומר, אנחנו מזדהים עם דמות הגיבור, שזה משהו כל כך סובייקטיבי, וזה כבר מראה את מה שאמרתי קודם, הכל תלוי תקופה, תרבות, וכרגע גם תלוי דמות. אנחנו מזדהים עם הדמות. על קצה הלשון עולה לי פשוט להגיד משהו, לא בעולמות הפנטזיה דווקא, אבל הספר לוליטה, שהוא היה העימות הכי קשה שהיה לי, הרבה יותר אפילו מהחטא ועונשו. אבל הדמות של לוליטה, של הגיבור בלוליטה, הוא עושה דברים נוראים, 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 הוא לוקח ילדונת קטנה, אומנם לא כזאת תמימה, עושה מעשים נוראים גם לאימא שלה ואחר כך גם לה, ובעצם רוב הזמן, למרות היותו דמות גואלית, אני מזדהה איתו, אני אפילו אוהבת אותו, וזה מזעזע אותי. אז אני קצת מקצינה את מה שלקחת מהגיבור המאוד מאוד תמים של החתול במגפיים, שהוא לא אשם בכלום, הוא פשוט קיבל אגדה, ובגלל זה אוהבים אותו, הוא גיבור האגדה. אוקיי, כלומר, החתול הוא אבל הגיבור. שנייה, אבל, אביטל. הייתי רוצה שדווקא כן נחזור ונתכנס לדבר על ספרי פנטזיה. נכון, פשוט עמד על אז קצה הלשון, נכון, הלוליטה. אז מה דעתך לתת לי ולקהל דוגמה לספר שבו יש טוב ורע אבסולוטי, לעומת ספר שבו יש טוב ורע יחסי? אני לא יודעת, תראה, אני אקח את נרניה, כן? יש לי את העותק הזה גם. במקרה, כן. כן, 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 את האריה המכשפה וארון הבגדים, שזה היחיד מהסדרה שהתחברתי אליו. תסלחו לי כל אלה שמעריצי כל ה-K.S. לואיס, אבל זה הספר היחיד שממש תפס אותי, אחריו הכל היה down the road מבחינתי, אבל בוא ניקח, הטוב האבסולוטי זה אסלן, הרוע האבסולוטי מיוצג על ידי המלכה שמשליטה חורף תמידי על נרניה, ובעצם מתעללת בתושבים, ויש לנו גם דמויות שהן פועלות על סמך שולחיהן,
שזאת לוסי וכמובן שני האחים האחרים. שלושת האחים מייצגים את הטוב, ואילו האח הרע זה אדמונד, שלמעשה הוא מוטל עליו כישוף על ידי המלכה, והוא פועל בצורה הזאת, אבל מלכתחילה ברור לנו שהוא לא לגמרי טוב. אז ככה, המלכה היא הרוע האבסולוטי. אסלן הוא הטוב האבסולוטי, הוא המושיע. יש יאמרו זה אלוהים, יש יאמרו שזה דימוי לאלוהים, יש יאמרו שזה דימוי לישו, יש יאמרו שזה דימוי לאלוהים שמולבש דרך הפן של ישו. אבל יש לנו גם דוגמה אחרת, למשל בקוסם מארץ עוץ. יש לנו את שתי המכשפות. המכשפה הרעה ממערב, נדמה לי, זאת שנרמסת על ידי הצריף של דורותי. מזרח. מהמזרח היא זאת כן. כן. אז המכשפה הרעה מהמזרח, ויש לה אחות אבסולוטלי רעה, שהיא המכשפה הרעה מערב, נכון? שאותה צריך עדיין להרוג, ובסוף היא תמות ב-I'm melting, אני נמסה. ויש לנו את המכשפות הטובות, מהצפון והדרום, הן טובות אבסולוטיות, אוקיי? אוקיי. אני חושב... אם ניקח, אתה היית רוצה לדעת גם מישהו שלדעתי הוא טוב יחסי, או רע יחסי, או סוג של נאבק נראה לי שבנרניה יש את הדמות של אדמונד. זהו, אדמונד שלדעתי הוא הדמות הכי מעניינת שם, כי הוא היחיד שבעצם עובר איזשהו תהליך. יפה, נכון. אדמונד הוא הדמות הכי מעניינת, ופה יש לנו בדיוק את מה שאני הייתי רוצה לראות, את המצב הזה שבו אתה עובר ממצב אחד, שבו אדמונד הוא הולך הוא רוצה להיות נסיך, הוא רוצה לאכול, מה זה היה? מעדן טורקי, לפחות בתרגום שאני קראתי, Turkish Delight. זה רחת לוקום. זה רחת לוקום, נכון, ובעברית תרגמו את זה למעדן טורקי. כן. בכל אופן, זה מה שמשך אותו, זה הקסם שבעצם תפס אותו, אבל הוא מוצא לעצמו כל מיני צידוקים, למה לפעול בדרך שהוא פועל, והצידוקים הם כן. הם לא רואים את מה שאני רואה, הם לא מכירים אותה מספיק טוב, רק אני יודע מי היא באמת, עד שהוא מגיע אליה ושם הוא רואה מי היא באמת, כאילו, שומעים אותו והופכים אותו לקורבן. אבל הוא היחיד שבאמת עובר מהפך, וכאן אנחנו רואים התחלה של התבוננות דילמות פנימיות. אמנם אנחנו לא רואים את הדילמות הפנימיות שאדמונד מתחבט בצורה מאוד רבה, אבל יש לו זמן בדרך שהוא עובר מהרגע שהופך להיות חורף לאביב ולקיץ, ששם הם מגיעים לשולחן שעליו הוא אמור לעלות כקורבן, והוא כבר מבין שהוא טעה. הוא מבין והוא מתייסר, ובסופו של דבר, בסוף הספר הזה שאני הכי אוהבת, הוא גם מוזכר כאדמונד המלך הצודק, הוא זה שעושה את השיפוט לנביאים. הוא גם זה שבעצם, אם אני זוכר נכון, משנה את הכף בקרב האולטימטיבי בין הטוב והרע. הוא ממש נוקט בצד של גבורה, נדמה לי שזה עם מקל, לשבור את המטה, להגיע כדי לשבור את המטה של נכון? שזה עניין מאוד מסוכן, להגיע למטה המלכה ולשבור. זאת אומרת, הוא גם קודם לא היה כל כך אמיץ, למרות שזו הייתה תכונה שפחות הודגשה, אבל אדמונד לא היה כל כך אמיץ, ופה הוא מגלה גם גבורה. אז כן, יש לנו התהפכות מאוד מאוד יפה. ואני חושב שבקוסם מארץ עוץ, הדמות הכי מעניינת זה דווקא הקוסם, שהוא בעצם לא קוסם. האמת שחשבתי שתגיד הדחליל, אבל, או האריה, אבל זה נכון. הדחליל הוא הדמות האהובה עליי. מה? הדחליל הוא הדמות האהובה עליי, מילדות, אבל הוא פחות, כאילו הדחליל הוא יותר שאלה פילוסופית, אבל הקוסם הוא מעניין
לגמרי, מוסרית. לגמרי, כלומר, לגמרי, הוא לגמרי. עושה הרבה, הוא עושה הרבה דברים טובים. הוא מקים את עיר האיזמרגד וכן הלאה, והתושבים של ארץ עוץ מאוד אוהבים אותו. ומצד שני הוא שקרן והוא רמאי. אה, ואני לא יודע כמה המניעים שלו הם טובים, וכמה הוא פשוט עשה את כל הדברים האלה למטרת הישרדות, ואז חד משמעית הוא עושה את הדברים למטרת הישרדות, אבל יצא לו טוב. אז הנה כאן באמת כן, יש לנו דמות יותר מורכבת, כי אתה יכול לראות, אתה יודע מה, הוא אחלה פוליטיקאי, בוא, אני הייתי קוראת לו הפוליטיקאי, כי הוא בינינו, אם אני כבר אומרת פוליטיקאי, אני כבר חושבת שהוא לא כזה טוב, הוא ממש לא טוב, אבל הוא באמת פועל, הוא קודם כל מפחיד בינינו, כולם, יש להם יראת כבוד, ובוא נתייחס ליראת, יש את הכבוד, אבל קודם כל יש את היראת. פוחדים ממנו, זאת אומרת, אף אחד לא מעז להתקרב לאחד, אף אחד לא מבין שהוא כזה קטן, ולעומת כל ההוא מה קרה שהוא עושה מעצמו. כן. אה, אני אגיד לך עוד משהו כן, ש... שהבחנתי. אם אנחנו מדברים על החתול במגפיים וסיפורים כאלה, אז כמו שאמרתי, זה נראה פשוט שאותו מלך מכשף הוא רע, כי ככה, והדמות של הבחור הצעיר הוא טוב כי ככה, כי אלה המוסכמות. לעומת זאת, אה, אדמונד בנרניה נאלץ לעשות בחירה. בהתחלה הוא מקבל את הבחירה הלא נכונה, נכון, אחרי זה הוא משתנה, מקבל את הבחירה הכן נכונה, אבל יש לו יכולת בחירה אם להיות טוב או רע. וגם, וגם לקוסם ארץ עוץ, בעצם יש את הנסיבות שאליהן הוא נקלע, נכון. אבל הוא מקבל את ההחלטה. אה, הייתי אומרת הפחות טובה. אה, אולי הפחות טובה, מצד שני מצד הוא, שני הוא גרם טוב, כמו שאתה אומר. כן, מצד שני הוא סוג של מגשים לדורותי ולחברים שלה את המשאלות שלהם, ומסייע לה כמה שהוא יכול, כן? נכון, לחזור הביתה. לגמרי. אבל זהו, אז הוא באמת דמות מורכבת. אני חושבת, אני רוצה להזכיר עוד שתי דמויות, אחת זה קודם כל מרי פופינס, באמת, מרי פופינס היא דמות או, מדהימה, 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 היא כל כך, קודם כל היא מסתורית, אתה אף פעם לא מבין באמת את מרי פופינס, אבל בוא נגיד ככה, היא לא כזאת טובה, היא לא כזאת נחמדה, היא די עוקצנית, אנחנו לא מדברים על מרי פופינס של וולט דיסני, אלא מרי כן. פופינס המקורית, בספר המקורי, עם משפחת בנקס המקורית, אבל מרי פופינס לא כזאת נחמדה. אתה אף פעם לא יכול לדעת מה באמת, על איזה מצב רוח תיפול איתה, כן? והיא גם עוזבת כאשר הרוח, מתחלפת הרוח, אבל אתה יודע שאתה יכול לסמוך עליה. כלומר, אתה יודע שתמיד היא תפעל לטובתך, בסופו של דבר. אני אבל חושב שאחד מהדברים המדהימים לגבי מרי פופינס, אה, שוב, הספרותית, ספרותית, לא, ספרותית. לא הקולנועית, למרות כן, שהקולנועית זה אהבה, סיפור אהבה גדול שלי. מרי פופינס הספרותית היא סוג של כוח טבע, לגמרי. או כוח על טבע, וככוח טבע, טוב ורע לא חלים עליה. כלומר, היא Hmm, פשוט עושה, היא פשוט מרי פופינס, היא מפעילה את מה שהיא מפעילה, העולם סר למרותה, אה, וכן הלאה, פשוט מעצם היותה מרי פופינס. אוקיי, אוקיי, בסדר, אבל אני הייתי רוצה ללכת עכשיו לעוד דמות שאני מאוד אוהבת. הספר הזה, מסע הפלאים, של נילס הולגרסון, כן? נילס הולגרסון, מה? נילס נילס הולגרסון. הולגרסון, כן, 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 של סלמה לגרלף, דמות מופת בעיניי, סלמה לגרלף, לשמוע, הייתי שמחה לקרוא את הביוגרפיה שלה. מה שאני אוהבת בנילס הולגרסון, למעשה קורא לו, מה שמתואר על ידי, שקורא לאדמונד בארון הבגדים, כן, של נרניה,
לנילס קורה בהתחלה, כלומר אדמונד מתהפך ומשתנה לקראת השליש האחרון של הספר, מתחיל המהלך שלה שהוא מבין את הטעות, ואז חלה לידה מחדש כמי שבחר בתור. אצל נילס הולגרסן כל המסע התחיל מזה שהוא היה רע מוחלט, הוא היה הילד המושחת, הילד הסורר. מה? הוא היה קונדסן. הוא לא היה קונדסן, הוא היה בועט בחיות, הוא היה מרביץ להם, הוא היה מתעצבן על זה שהוא צריך להאכיל אותם, אז הוא היה מתנהג עליהם ממש לא יפה, ההורים שלו היו מלאי צער עליו, וזה מתחיל ביום שהם הולכים לכנסייה, והם אומרים לו, טוב, אתה לא בא איתנו לכנסייה, אתה תשב ותלמד את הפרקים האלה והאלה, ואז הוא מתעלל בגמד, והגמד מעניש אותו. אבל מהרגע שמרטין, האווז הבר, אווז הבית, שבוחר לטוס אל החופש עם אווזי הבר, ונילס הולגרסון פתאום תופס אותו בצוואר ויוצא איתו למסע, מאותו רגע והלאה, נילס הולגרסון ממש משתנה. הוא מבין את שפת החיות, הוא פתאום מתחיל להבין במי הוא התעלל כל הזמן, רואה שיש להם רגשות, ומאותו רגע, הגמד הקטן הזה, הנער שהפך להיות גמד, פשוט משתנה לגמרי. הוא הופך להיות גיבור, הוא עובר כל כך הרבה עלילות שבהן הוא נדרש להיות הגיבור, כי רק בן אנוש מסוגל לעשות מעשים מסוימים שהחיות לא מסוגלות. ונילס הולגרסון הופך להיות פשוט אגדה בעיני כל בעלי החיים. שמעון ניסה על פני כל שוודיה, ובכל נקודה במסע הם מחכים לעזרה של הנער שהפך לגמד, ואותי זה מרגש. מקסים. ואנחנו רואים אותו... אבל... מה? אם כבר מעלים דמויות רעות וטובות מסיפורים שונים, איך זה בא לידי ביטוי בעולם האסור, בספרה שלך? כן, אתה רואה, אני מתלהבת כשאני מדברת על ספרים, אז אני כזה. גם אני, אבל עד שאנחנו מדברים עם המחברת, אז... נכון. אז לא סתם בחרתי בנושא הזה לשיחה, מפני שהנושא הזה העסיק אותי למעשה, שאלת הטוב והרע, היא הייתה הטריגר לכתיבת סדרת הפנטזיה. זה היה אמור להיות ספר אחד, הוא פשוט הלך והתפתח, הפך ל3 ספרים, לטרילוגיה שלמה, ועוד יש טרילוגיית המשך. אני מקווה שאת לא הולכת לעשות לנו מרטין. מה זה? אני מקווה שאת לא הולכת לעשות לנו מרטין. ממש לא, ממש לא, ממש לא, טפו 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 בעזרת השם. העניין הוא שמאוד העסיקה אותי השאלה, זה התחיל אצלי בכלל מעניין המלחמות פה בארץ, יהודים, ערבים, זה התחיל אצלי לפני 20 שנה, ב-2004, שם נולד לי הטריגר, כשראיתי איך בבת אחת, קודם כל 2001 היה האינתיפאדה השנייה, אחר כך קמה תקופת הפיגועים ב-2003-2004, זה היה פשוט נורא, אוטובוסים מתפוצצים, מסעדות, לא ידעת איפה, ושאלתי את עצמי, מי כאן הטוב ומי כאן הרע? אם אני מסתכלת בעיניים לאישה ערבייה, ואני לא יודעת מה היא חושבת, אבל אני יכולה להבין שהיא לא ממש אוהבת אותי בתקופה הזאת, זה עורר בי, אני פתאום מתייחסת אליה כמחבלת פוטנציאלית, אולי תעלה על האוטובוס עכשיו ותתפוצץ אי שם מתחת לסמלה הגדולה שלה והרעלה וכל הכיסויים שרואים רק את העיניים, משם זה התחיל, ואני את כל הדמויות שלי אני בוחרת לאמץ עם דילמות שהן צריכות לעשות בחירה. עכשיו בספר הראשון זה אולי פחות מורגש לגבי רוב הדמויות, כי יש לי מספר דמויות עגולות, מעט דמויות עגולות והרוב שטוחות בכוונה, כדי להבליט את העגולות, אבל אני יכולה להגיד שדמות אחת שממש מתעמתת מאוד עם הבעיה הזאת בספר הראשון, זה אבא של הגיבורה של היסטיליה. אני רק רוצה להגיד, סליחה, שבחיים לא הייתי מנחש שזה היה המקור אני יודעת, אני הלכתי מאוד רחוק, אני הלכתי רחוק מאוד לעולמות של פנטזיה, כי דרך עולם הפנטזיה אתה יכול, זה סוג של ניסוי מחשבתי, כשאתה מתרחק מספיק, אתה יכול לקחת את הדילמות ולאמת אותן ממקום בטוח. כן, מדהים. אבל רציתי להציג לנו את הדמות? מה?
אמרתי מדהים. רצית להציג לנו את הדמות? הדמות דווקא של אבא של סטיליה, פרופסור ג'פרי סטורמוול, שמאחורי הקלעים הוא זומם משהו שהוא, בוא נגיד, שהוא בעייתי מאוד מבחינת שאלת הטוב והרע. אני לא אעשה ספוילר, אני רק אגיד, אולי אני אעשה ספוילר קטן, אני אקריא רגע לגבי הדרקון. המצוקה שלו היא ביחס לדרקון, והוא אומר ככה, ביומנים שלו, הוא כותב ביומנים: לואי הנלבב, לואי היקר, כל כמה שניסיתי לשמור על ריחוק, לא יכולתי שלא להתאהב בו, כן? לואי הוא הדרקון של סטיליה, אבל אבא שלה אחראי בעצם לקשר הזה. כמו סטיליה, יש בו תום מופלא, אבל יש בו גם את כל הסקרנות, החיוניות והשובבות שסטיליה איבדה כשהייתה תינוקת רכה. כשאני מביט בהם יחד, אני רואה עד כמה הם משלימים זה את זה. ליבי נחמץ בקרבי למחשבה שעליי לקטוע את הקשר המופלא הזה, אם ברצוני להשיב את מה שנגזל ממני. אוקיי, יש לנו כאן דילמה מאוד קשה. מה לעשות? הוא צריך להחליט בין הדרקון והפרדת הדרקון מהילדה שהוא אוהב, על מנת להשיג את המטרות שהן מאוד חשובות. ואם אנחנו מדברים כאן על תרבות, תקופה, הנושא של המשפחתיות, הכל למען המשפחה. זה קוד מוסרי מאוד מאוד חשוב אצלנו. מה אני הייתי עושה אם אני הייתי האדון הפרופסור המכובד? את מי הייתי מקריבה? הייתי מוותרת על הצלת משפחתי ובוחרת להרע ליצור אחר? אני לא אומרת לכם מה באמת בסוף נבחר, אבל זו דילמה קשה, ובעולם האסור זה מה שאני עושה. אני שמה דילמות קשות, ואני בוחרת גם להפוך את הדמויות, גם את השטוחות, בשלב מסוים, גם אלה שנראות לנו כהרעות, לתת להן פרספקטיבה אחרת, להראות את הצד שלהן, בזה כדי לגרום לקורא בעצמו, לתהות, רגע, אם אני הייתי במצבו, איך הייתי פועל? זו הייתה בעיה גם בשבילי. אולי הייתי בוחר להיות כמוהו, אולי לא, אבל אני מבין אותו. ברגע שאתה מתחיל להבין את הרע, הוא כבר פחות רע. אני אתה חושב מתקרב אליו. אני חושב שאחד מהדברים האכזריים ביותר שסופרים יכולים לעשות, וזה גם סימן לסופרים וסופרות מצוינים, זה אלה שגורמים לנו להתאהב בנבלים. לוליטה, נו, אבל זה לא פנטזיה, כן, בהחלט, כן. בהחלט. אבל בהחלט יש לא מעט יצירות פנטזיה שבהם, כאילו, בואו נודה באמת, הנבל הרבה יותר מגניב, ולפעמים גם הסיבה שמניעה את הנבל הרבה יותר חזקה ושובת לב ממה שמניע את הגיבור או הגיבורה, נכון, נכון, שיכולים נכון, להיות לפעמים כאלה ילדים טובים מדי. נכון. תן לי נבל אחד לפני שאנחנו מסיימים את הראיון, נבל אחד שאתה אוהב, וואו. אני רואה שזה לא אחד. כן, אני לא מאמין באוהבים גדולים, אבל בגדול אני תמיד מסתכל על הצד של הנבל, כי הוא מעניין. אז כן, קודם כל, בדריה באמת, לדעתי, אדמונד עובר את התהליך זה, זה מדהים, כי כן. כשהייתי ילד אז הייתי בעד פיטר וכאלה, וכשהתבגרתי נהייתי בעד קוק, קוק. אדמונד. אה, ו... רגע, אנחנו ממש עומדים לפני סיום, אז אני רק אגיד שגם אצלי יש את דמות הנבל המאוד מנוול, אבל אני משתדלת להפוך אותה במהלך הטרילוגיה לקצת יותר עגולה, כדי שאפשר יהיה לראות גם את הצד שלה. נדב, כן, תודה, היה לי כיף להתראיין איתך, תודה לך, היה ותמיד לי כיף מעניין לראיין לשוחח אותך, איתך. להתראות. ותעבירי את זה הלאה. ביי.